זה היה לי מוזר להביא מבן אדם שכבר נפטר 10 שנים. כאילו, אני מביאה חיים אחרי המוות. זה גרמן, זה הבחור שנהרג. השלמה היא זה שיש לך ילד מת. תהליך. Как же я забыла? Надо же взять сперму. Как говорится в истории, когда мне сказали государство, что взяли через 30 часов после смерти. תהליך קשה של בית משפט, עורכי דין, ועוד ישיבות, ועוד ישיבות. תהליך של שנתיים. עברנו את זה בשלום. ומה שאנחנו רוצים להשיג זה ילד למתן. אוקיי, זאת אומרת, יש לנו צו בית משפט? כן. יאללה. שיהיה לנו במזל טוב. אמן, אמן. בידיים לאור. הצורה הכי בסיסי שיש בעולם זה להיות אימא. אני לא הייתי יכולה לעמוד מול ילד ולהגיד לו, אבא נפטר, סבא וסבתא רוצים להחיות אותו את הזיכרון. לא, הוא תמיד אמר את זה שהוא אוהב ילדים לפני שהוא נפטר. מגיע לנו את הזכות האלמנטרית שאם יש זרע של הבן שלנו, להיות סבא וסבתא אוהבים, מחבקים וממשיכים את החיים שישנם. יש שם בתוך מבחנה, זה עדיין חיים. את מוכה משמחה?